שלום, ברוכים הבאים. טם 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 טם. שלום, שלום לקבלן קולות. זה מספר 12, סתם שתדעו. ואנחנו שמחים, נרגשים, נארח פה את כוכבי 3, 4, 5.5. שתבינו, כשהתוכנית שודרה, אני הייתי בן שנה, ואני קצת גדלתי על השידורים החוזרים, שהיו די... אני גם הייתי בת שנה. גם אנחנו. כולנו היינו בני שנה. אני הייתי הכי מבוגר. יש, אתה ממש גדלנו על השירים, אנחנו נדבר על השירים ונדבר על שאר הדברים. השאלה הראשונה שאני רוצה דווקא לשאול היא להתחיל מהסוף. יש לכם מושג למה ביטלו את ה... מה קרה שפתאום ביטלו אותה? היו בערך 5 שנות משהו כזה. אמרו לכם למה מפסיקים? מה קרה? למה, אתה מכיר מישהו שאמרו לו למה מפסיקים תוכנית? אני רוצה לפגוש אותו. הם לא מודים. זה היה שרירותי. אני מתארת לעצמי שהם עשו חישוב שהתוכנית הזאת הייתה יקרה. אתה צריך להבין שבזמנו, כל תוכנית שאנחנו עשינו, כל כזה חצי שעה או 20 דקות שהיה, 25 דקות, זה, עבדנו על כל תוכנית למעלה מ-4 ימים. לא, עבדנו שבוע. עכשיו שבוע. שלם, חזרות, צילומים, הקלטות, תלבושות, בנו מיוחד לכל פרק שעשינו, לכל סיפור. רק שתקבלו פרופורציות, היום מצלמים 5 תוכניות ביום, אז צילמנו תוכנית ב5 ימים. זה היה מאוד מושקע ומאוד מוקפד, ויכול להיות שהם עשו חשבון, אני לא יודעת, אף אחד לא אמר לנו מה היה. קיבלת המודעה, זהו, נגמרת העונה, לא מחדשים, נגמר הסיפור. נכון, אבל זה קורה לכולם. האמת היא שגם כל אחד מאיתנו, הלך גם, אתה יודע, כל אחד היה את הקריירה שלו, כל אחד אף... אבל זה לא הפריע, אנחנו עשינו קריירות תוך כדי התוכנית הזאת. היינו עסוקים, אבל היינו... היינו מאוד, מאוד, לא בגלל זה, לא בגלל זה הורידו את התוכנית. זו הייתה החלטה כנראה לצמצם, כמו תמיד, צמצמים. עכשיו, שאלה ככה מההתחלה. עדיף להיזכר בטוב. למה שם התוכנית 3, 4, 5.5? אני לא הבנתי את זה עד היום. היא אומנם שונה... אני אגיד לך למה, כי זה היה בשעה 5.5. אתה צריך להבין שהיה לזה... 100% רייטינג. 120% רייטינג. היה רק ערוץ אחד אז, כמובן ערוץ הראשון, וזה היה ב5.5 כל פעם בשבוע, ב5.5, זה היה 3, 4, ו... 5.5 מתחילים תוכנית. ואני חושב שזה... בוא ניתן גם לשימון ועמי לדבר. עמי, דרך אגב, זה... אתם ממלאים את זה נדע. כן, תראו. זה הירוק מלמטה, זה עמי. אנחנו מיותרים, אנחנו למטה, מתחת לשולחן. זה הזמן לגלות מה אתם הייתם עושים מתחת לשולחן, אם... היינו גם ישנים, גם אוכלים, גם מדברים, מרחלים. כן, אני אמרתי כל הזמן שהם בסוף התחתנו. צ'ומפי ואין שם. אבל אני יודעת, צ'ומפי בא עם... תשמעו, קודם כל... כשמדברים על 3, 4, 5.5, מי שיצרה ועשתה את התוכנית, מעבר לזה שהייתה אז בזמנו צילה, מנהלת... צלילה. שמי שהייתה הנפש הפועלת הגדולה, זאת הייתה שוש עיניו שנפטרה זמן קצר אחרי שסיימנו את התוכנית לצלם. הדודה של ויינהאוז. נכון. והיא הייתה באמת, נכון. היא חיכה מדהימה. והיא זאת שהתעקשה על תכנים. אנחנו עשינו תכנים קלאסיים, עשינו סיפורים של שלום עליכם, ושל אוסקר וויילד. כל הקלאסיקה הישראלית. כן, כל הקלאסיקה. בינלאומית. והיא הייתה, היא באמת, היא הייתה אישה מדהימה, והתעקשה ורבה עם כולם על כל דבר. זאת אומרת, אם תמיד היה צריך לריב על עוד קצת שעות סילום, על זה שיעשו עוד תפאורה, על זה, והיא בזכותה, זו הייתה תוכנית לדעתי, זה שאני מאוד לא אובייקטיבית, אבל אני חושבת שכולם הרגישו שזו הייתה תוכנית מאוד מוקפדת. למשל, היא הייתה גם מוקפדת מבחינת העברית, שהיום אפילו קריינים בחדשות אומרים טעויות שהאוזניים תצילנה. אז ככה, אמרו לנו, למשל, אז למדנו שאומרים, לא לרכב, אלא לרכוב. לא צדפה, אלא צדפה. לא צדפה. תמנונים. תמנון. תמנון. זה הולך איתנו. עכשיו, גם כשצילמנו, אז הייתה יושבת הלשונאית, רות, אתם זוכרים? רות אלמגור. רות אלמגור. רות אלמגור הייתה ב-3, 4, 5.5?
היא הייתה לשונאית. היא הייתה יושבת ב... רות מנור. זאת אומרת, איפה שהזה והייתה... רות אלמגור, וואו, זו הפתעה. טעות ב... אתם יודעים, אפילו בשווה או איזה, לא, בלי מפיק, בלי זה, זה, היא הייתה עוצרת, היינו עוצרים את ההקלטה. לא עברו טעויות בעברית, וזה היה, אני חושבת, היה אצל כל האנשים שעבדו בתוכנית הזאת, הם הרגישו שהם עושים משהו נורא חשוב. אני אספר לכם סתם משהו, טוב, אני מתחילה לדבר ולא מפסיקה, עד ששרי תבוא אני אדבר. אוקיי. יוחנן לקיצבי שעשה את התפאורה, היה לנו צוות מדהים. הוא צייר מדהים, עד היום הוא מצייר ציורים נפלאים. היה אותו מדהים. ניל וייסברג, שלא ידע. ניל וייסברג היה במאי. יונה אומרת לי שאני לא אספר את הסיפור הזה. לא, אבל לא, מה שאספר לכם, אפרופו תוכנית ילדים, ואז גם שמעון, וגם אני לא זוכרת, מי אמי, גם אתה היית באבימה אז? כן, הוא הייתי במירה לאפרת. לא, הוא היה אחרי זה. אני זכרת ששימון היה איתי בבו. לא כשאת היית. צעירים, אני גם הייתי בזה, והייתה תקופה שעשינו שייקספיר, חלום ליל קיץ, ו-12 וכל הזה. ואז הציעו לי תוכנית ילדים, ואני נורא שמחתי. לעומת זאת, כל המבוגרים בהבימה אמרו לי, מה זה, יונה, באמת, מה זה תוכנית ילדים? זה נראה להם פחות, סוגה פחות חשובה. אמרתי להם, אז על מה אתם מדברים? תוכניות לילדים הן חשובות יותר. אנחנו מגדלים דור, אנחנו כולנו הרגשנו שאנחנו עושים משהו למען הילדים. לא רק מבחינה בידורית, גם מבחינה חינוכית. למרות שהיינו לא הטלוויזיה החינוכית, היינו הכללית, ילדים למדו שם באמת גם עברית נכונה, גם סיפורים קלאסיים מהספרות העולם. האמת היא שמחלקת הילדים של הטלוויזיה אז הייתה המחלקה הטובה ביותר, והייתה ממש שעשו דברים יוצאים מן הכלל. באמת יש לי להסתכל אחורה בהרבה הרבה נוסטלגיה לתוכניות הנפלאות שהיו, ואנחנו שמחים שהיינו חלק מה... בטח. אז רגע, אני רוצה לחזור, איך התקבלתם לתפקיד, אם אתם זוכרים, אז שכל אחד יספר איך הגיעו אליו, מה בחנו. אני באתי עם יונה. אני אתחיל, פנתה אליי שוש עינה, ואני חושב שבהמלצה של יונה. שמי היא שוש עינה? ואמרה לי, אתה יודע להכין בבוק? נכון, אמרתי, שחקן נהדר בהבימה. והיא המליצה, והיא אמרה לי, שוש עינה, ואתה יודע להפעיל בובות? אמרתי, מה זה שנים? אני למדתי את זה בבית ספר במשחק. ואני לא יודעת איך מחזיקים את הבובה בכלל. אז היא אמרה לי, בוא תראה לי איך, אמרתי, אני צריך 24 שעות לעבוד עם הבובה, כדי להתחבר אליה, ואז אני עבדתי מול המראה שעות, כל הלילה עבדתי. למחרת הראיתי לה, כבר ידעתי להפעיל את הבובה, פחות או יותר לעשות את העברות. זהו. ועמי, איך אתה התקבלת גם? היה וילוז'ני קודם. נכון. הצלמתם משחור לבן בחינוכית. רגע, וילוז'ני היה אין שם בהתחלה? שלוש תוכניות, וילוז'ני היה. לא זוכרת את זה אפילו. למה הוא עזב? כנראה, לא הסתדר. היה לו קשה. דובל לרייזר, אני הייתי בקאמרי. הייתי בקאמרי אז. כן? דובל לרייזר אמר, אתה רוצה? אני ושוש התקשרה, אמרתי, אני מוכן לנסות. וניסיתי. יש לומר שהיינו שני צוותים. ישראל ונירה עדי. בהתחלה. ואחר כך ישראל ושרי. לא, שרי החליפה את נירה. ישראל פשוט היום מופיע, אז הוא לא יכול להצטרף אלינו, ונירה היא באמת מסורתית היום. חסרה בתשובה. רגע, אז אני אספר לכם על נירה, שאני רציתי להפתיע אתכם, דיברתי איתה, הצלחתי להגיע אליה, היה מאוד קשה, כי היא רבנית היום, והשם שלה... השם שלה מאירה לואיס, והצלחתי להגיע למאירה לואיס, לואיס שהמשפחה המסורתית. למה? הלואיס, אני מבינה שהיא התחתנה, כי היא הייתה נשואה פעמיים, נדמה לי. כן, כן. אני לא יודע למה החליפה את השם הפרטי. שניים מבעלי, אני מכיר. סיפרתי לה על הזום, ואמרתי, תקשיב, אני לא יודע איפה את בחיים היום, אני יודע שאת חרדית, יכול להיות שתגידי, אני משאירה את העבר מאחוריי, לא רוצה לשמוע, לא רוצה זה. בכל זאת אני שואל אותך אם את רוצה להשתתף, אז היא דווקא שמחה שסיפרתי לה, אבל היא אמרה, אני פחות... לא זוכרת את המילים. אני אגיד לך, מתי ידענו שהיא תחזור בתשובה? מה? היינו אצלה באיזה אחת החזרות ברחוב הירקון. נכון, באנו אליה הביתה. היא קיבלה אותנו מתחתונים בחזייה. כן, לא הסתלמה גם בתור לידי גודייבה, ארומה על סוס, בשבוע... כן, אני אמרתי לך, שבוע היא חזרה בתשובה. השלב האחרון לפני שחוזרים בתשובה.
לא נעים. רגע, אז עמי התחיל להגיד שהוא התקבל על ידי זה שדוב רייזר, אם אני זוכר נכון, היה וילוז'ני, דוב רייזר החליף את וילוז'ני, ואחר כך אתה החלפת את דוב רייזר. לא, הוא לא החליף, אני אגיד אותו בהצגה. הוא כנראה שמע על זה. אז סליחה, עכשיו אתמול סיפרת לי או שלשום, השיחה המקדימה, שבעצם לא ידעת להפעיל בובות, אז תספר את זה פה. ידעתי. השאלו אם אני יודע, אמרתי שאני מוכן לנסות, ובאמת למדתי תוך כדי נסיעה. הייתי רואה שהבובה הולכת ליפול כל הזמן. הייתה יוצאה. אתה נעלם לנו. עמי, אל תסתובב, אתה נעלם לנו יחד. עד היום הוא לא למד להפעיל את ה... דרך אגב, השם של אין שם, בעצם היה לנו איזה מין, הביאו לנו איזה חיה מוזרה, שבאמת היינו על המדוכה הרבה זמן, ולא ידענו איזה שם להמציא לחיה המוזרה הזאת. באמת ככה, באופן די טבעי יצא העניין הזה, שאין שם, כן, אי אפשר בכלל, זה החיה הזאת. מה זה אין שם? צ'ומפי זה חמור, נכון? צ'ומפי זה חמור... מה זה אין שם? אני ניסיתי להבין מה החיה הזאת, מה זה? זהו, אין שם, אנחנו לא יודעים, יש לו אנטנות. אז לא ברור. זה היה צריך להיות חייזר, למען האמת חייזר. ועשינו איזה תוכנית עם חייזרים, אתה זוכר שם? כן, כן. הנקות את הים. השם צ'ומפי, למה? היה התוכנית האחרונה, אסטרונינו. אסטרונינו. הנה, זה, הנקות הים. היה תוכנית אחרונה. זה ירד 3-4-5.5. תכף נראה את הבובות ותעשו לנו, זה משהו נחמד. רגע, למה אין שם, למה צ'ומפי, למה השם הזה, אתם יודעים? לא, אני יודעת שהוא הגיע עם, הוא הגיע עם, יכול להיות שהיא נתנה לו את השם. אני חושב של הכלב שלה אולי קוראו צ'ומפי. אחרי זה כל הכלבים והחתולים לארץ היו. קוראו להם צ'ומפי, כן. נכון. כן, יש מלא צ'ומפי. רגע, אז יוסי ויונה, איך אתם התקבלתם, לא סיפרתם לנו? אני הבאתי את יונה. אנחנו היינו פשוט hot couple, מה שנקרא. הם חשבו שיש משהו כאילו שאנחנו יכולים לעשות ביחד, בגלל שכאילו מצטרף אמר כישרון משחק עם שירה, אני פחות שרתי, הוא שר יותר. הם רצו לעשות את נורית 2, פשוט יצא להם 3-4-5.5. אגב, הייתה תחרות בין הזוגות, דיברתם על נירה, קו נטוי שרי וישראל, ואתם... אם תראה, אם הייתה תחרות, אז הייתה תחרות מוסווית. הייתה סמויה. סמויה, אבל האמת היא שהיו המון תוכניות, והתחרות האלה הן היו מאוד יפות, שכולם ביחד, כולם ביחד. זה בדרך כלל היה, נגיד, אתם המספרים, ואז הם בתוך הסיפור שלכם איתכם. נכון. וגם היה להפך, ואני זוכרת שאחת התוכניות שמאוד אהבתי היה של פרויקה. בשגדה? לא, על... טוב, עכשיו זה נורא אקטואלי. כן. רגע, תראה, תרם אני אזכר בשם. זה שכולם קפצו על רגל אחד. שיש שרית את זה. בדצור בקיצור? נכון, שזה היה סיפור מדהים, וכל כך השתעשענו כשעשינו את זה. מתאים להיום, דרך אגב. כן, זה היה... החליט, מהיום כולם קופצים על רגל ימין. עשינו סינדרלה עם ישראל. אוי, זה היה מצחיק מאוד. זה היה לא מצחיק. סינדרלה זה היה, זה היה באמת... והחיות ה... ישראל ואני, החיות הרעות והמכוערות. בסינדרלה גם, עמי, אתה רואים אותך. אתה נכנס לחדר... נכון, זה שם הכרוז. הכרוז, וזה שמודד לנו את הנעליים. בדיוק. על הרגל שלי. לא, אבל זה היה קטע, כי ברגע שעשינו את ה... כשצילמו את הקטע הזה, ששתיהן דוחפות רגליים, כי הן רוצות... מכוערות. והרגליים המכוערות שלהן... הרות לתוך הנעל זכוכית, וכולנו צרחנו מצחוק כל פעם, עד ששוש כבר התרגזה ואמרה, בואי נה, לא נגמור יום צילום, אי אפשרה לעבור את זה. האמא הייתה מתיאטרון חיפה, נכון, עמי? רינה רוזנבאום. רינה רוזנבאום, נכון. פגשתי אותה דרך אגב. כן? אני לא הייתה עדיין, אבל לפני שנה ראיתי אותה, היא הייתה בבית אבות, על כיסא גלגלים וזה. כן. טוב, נעבור לשלב של שאלות מהקהל. אני מזכיר, מי שרוצה לשאול, לוחץ על raise hand ו... אני זוכרת דבר מצחיק, שפעם כן. הביאו ילדים אלינו לתוכנית, ושימו, נדמה לי, שניכם ישבתם עם הבובות, או ששימו לבד, לא זוכרת, והילדים דיברו אל הבובה. עכשיו זה נורא מצחיק, כי הם, שימון ועמי לא הסתתרו. זאת אומרת, הם ישבו, והייתה פה הבובה בצד. עכשיו... הבובה הייתה לצידנו. לצידי. לא, הבובה הייתה על הסט, אנחנו היינו במקום אחר. לא, הילדים דיברו, לא דיברו אליכם, הם דיברו אל הבובה. הם דיברו לבובה. אבל אנחנו לא היינו ליד הבובות, והוא ענה לו, הוא לא ענה לו ממקום אחר, והבובה לא זזה, והוא התייחס אליה.
לא, כן, הוא התייחס ממש, רק הילדים התייחסו אל הבובה, למרות שדיברו להם ככה, זה היה מרתק. עליו שהיא לא זזה. אני רואה, יש כל מיני שאלות מהקהל או משהו. כן, הנה, עכשיו. דניאל, בבקשה, תפתח רק את המצלמה שנראה אותך. דניאל? הייתי רוצה לשאול למה גם בחמש, בחמש, ארבע, שלוש, בשתיים, שלוש, חמש וחצי, וגם בפרפור נחמד, יש דמות של צו, אם באותם שנים זה היה משהו שהוא היה מקובל כעיקרון. לא היה אצל מוצר. לא, הוא התכוון מבחינת חיות. זה היה בכל העולם, דרך אגב. היה בכל העולם מין, זה היה כזה מאוד ידידותי. ילדים אהבו מאוד שיש דו-שיח בין אנשים ובין חיות. זה היה מאוד משפחתי ומחמם ונעים לילדים לראות שמדברים עם חיות. אני חושב שזה היה בכל העולם. זה היה טבעי שגם כאן בארץ היה. כן. אלון, בבקשה, בן כמה אתה, אלון? אני בן 11, ואני לא מת להגיד גיל. אתה לא חייב. אחד? אבל בכל מקרה... תשאל שאלה. יש לי שאלה. כן. איך אבל מפעילים בובות? כי יש לי בובה של קרובי שהגיעה ממשהו מזמן, מרחוב סומסום, סאסומי סטריט. תגיד שאתה אוהב דיבוב. ואני מאוד אוהב דיבוב, והייתי רוצה גם... לעשות עם אישי מאוד דיבוב. וואו. שימון, זה יש תשובה שלך. שאלה, איך עושים? קודם כל, אתה מתאים את עצמך לבובה. זאת אומרת, אם הבובה נראית כמו צ'ומפי, אז יש לה קול כזה. אבל אם הבובה נראית כמו אנשם, אז יש לה קול כזה, נכון? עמי. עמי, איך עשית? איך היה הקול של אנשם? האמת היא שהקול עושה את ה... ויש לי עוד שאלה אחרונה. כן. כן? אז אפשר ליצור איתכם קשר? רק אם אתם מסכימים. כן, בהחלט. למי לא צריך חשבונית? אלון, אתה יכול לפנות עליהם בפייסבוק. שניהם בפייסבוק? אתה יכול שם. ירעם, תעביר להם את הפייסבוק שלי גם. כן, מי שרוצה, אז תפנו אליי, הכל טוב. אם כבר אלון שאל על הבובות, אתם רוצים רגע להראות לנו את צ'ומפי ונשם וככה... ככה בובה נראית. עמי, אתה יכול גם לראות את שם? צריך להביא אותה, שנייה. בואי, אתה שומר עליה יפה, צ'ומפי. כל הכבוד. אתם יודעים? היא שומרת עליי. כל לילה היא מסתובבת בבית, את הסיורים, היא מחפשת להיות עם אין גנבים. תראה איך היא מדברת. איך צ'ומפי מדבר? שלום, ססי. איזה הופתעה. לאן נעלם אין שם? הוא הלך להביא את אינשום. אז רגע, אז עד שהוא יביא... עם הזמן האוזניים נפלו. פעם היא הייתה עם האוזניים היו כאלה. נכון. יש לה ברזלים שם, כן. לנו היה צ'ומפי בבית, אבל הוא כל כך היה בלוי כבר ש... כן, זה אורגינל. תפרתי לו לפני כמה זמן את הפה. הפה היה קרוע. איזה יופי. הנה צ'ומפי. היה איתו? אינשום. הוא מתפורר. ממש. אתה מופיע איתו? לא. לא. הוא ממש מתפורר. למה? הייתי עושה לפעמים בגן של הילדים, ימי הולדת לילדים, אבל... זה חמוד, צ'ומפי הוא בובה חמוד. אתה זוכר, כן, צ'ומפי עושה... סימון, יש לך איזה ברזל כזה? צריכים להגיד, מי עשה את הבובות? נכון. מה, יש לי, כן, יד אחת אני מפעיל עם ברזל, כן. יד השנייה סטטית. ויש לו גם רגליים, כי בתוכנית יש פרקים שרואים רגליים. ברור. ודאי, ודאי. הוא במכנסיים קצרים, שימו לי. הוא לא התגליח ברגליים. המכנסי טניס שלי. אוי, הוא בלו סקרין. הוא לא, הוא לא. אוי, אוי, קצת. שים אותו קרוב יותר. גרין סקרין. שים אותו על החזה, אחי. שים אותו עליך, עליך, מול הפנים. עליך. עליך. אל תזוז. גוד, המסך הזה תקע אותי. כן, חבל. גרינשפן עשתה את הבובות, היא איתה... תנסה לעשות איזה משהו... שרת עד היום, היא עושה בובות עד היום. גם מיקי בן קנן אחר כך עשתה. וגם מיקי, נכון. אבל גרינשפן... היה מחבל שזה ככה. גרינשפן הייתה מקורית. אז תשים על הרבה מה שאתה שיהיה לפניך... הנה, עכשיו רואים, אל תזוז, אז רואים אותי. כן, כן, אני רואה. אל תנשום. יש לי מול איתו. איפה האנטנות שלו? תהיה ממש עליך שיש... רואים אותם. הנה. וטיפה יותר למעלה? יהודית גרינשפן, נכון? יהודית גרינשפן. היא נפלאה, עד היום היא נפלאה. נכון.
שמעון ועמי, אתם יכולים לעשות לנו איזה קטע של סופגניות, או איזה משהו לשיר או לדבר? סופגניות, נהיית, במים. תאלתרו אם זה בסדר לבקש אלתור שיחה בין צ'ומפי לאנשם, הרי לא התראיתם איזה כל כך הרבה שנים. אנחנו כל לילה נפגשים. חדרים נפרדים. חדרים נפרדים, כן. אני הורדתי את הכיפה עכשיו, דרך אגב. אני עם כיפה כל הזמן. רגע, תעשה את הקול של אנשם, אבל עמי. נבור! טובי! אנשם! מה שלומך מתוק? אני פה בחוף הים! איפה אתה? אני בחוף החוף. הנוטיסטים. תקן להתפשט. טוב. זה כיף להיפגש אתכם, חברים. וואו, זה מהיר. איזה זיכרונות. אתם יודעים, ישראל גוריון כל הזמן היה, במקום לדבר לצ'ומפי, הוא היה מדבר אליי. הייתי אומר לו, ישראל, דבר לבובה. נכון. הוא אומר, אוי, נכון, סליחה. הוא היה מדבר אלינו, לעמי ואליי, כל הזמן. מילה, את רוצה לשאול? כן. בבקשה? מילה? מה הסיפור שהכי נחרט לכם בזיכרון? אני יודעת איזה סיפור נחרט לי, כי זה על טופלה טוטוריטו עם הדדל. אני לא יודעת אם את מכירה את זה, אבל... זה סיפור על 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 ילד שלא יכול היה להגיד גימל בדיוק. גימל, כן, קוף וגימל, קוף וגימל הוא לא אמר, וזה היה סיפור שהיה לקראת שמחת תורה. למה אני זוכרת אותו היטב? עכשיו, אני שיחקתי את טופה לטוטוריטו, וססי, באותו קטע, שיחק את הילד היותר... הילד הרע. הילד הרע שלוקח, חוטף לו את הדדל, ושובר לו את החלומות וזה. והבן שלנו, שהיום כבר בן 40, היה אז אולי בן 5-6, משהו כזה, ו... כשהוא ראה את זה, הוא פרץ, איך לי, למה אבא עשה לי את זה? עד היום הוא בוכה שהוא רואה את זה. בגלל זה אני זוכרת היטב את זה, ואני יודעת גם, טוב, זה סיפור מדהים, וגם הרבה ילדים הגיבו אז על הסיפור הזה. זה גם סיפור נואף של טאפו ופוזה, של סמך חיזר, של תפוזים שמתאהבים, טאפו ופוזה, והם מתאהבים, ואז... מפרידים ביניהם במהלך הזה, בבית האריזה, אחרי שרוחצים אותם ועוטפים אותם, שולחים אותם באונייה, והם נפרדים, ואחר כך הם מתגעגעים אחד לשני. לשמחתנו, אנחנו נגענו בכל הקלאסיקה של כל ספרות הילדים של העולם, של הספרות הישראלית והיהודית, ובאמת נגענו בחומרים נפלאים, וזה היה תענוג קודם כל לנו בתור שחקנים, לשחק בשלל דמויות כל כך רחב וכל כך יפה, באמת טובי המוזיקאים וטובי הבמאים עבדו איתנו. כן. אתם יודעים, נכון. ציפי פינס, שהיום היא מנהלת בבית לסי, היא בימה אותנו כמה תוכניות. היא בימה אותנו, דובי זלצר, חתן פרס ישראל, כתב... גוליאן שגרן. כן. כמו שהיה מנהל מוזיקלי. קלוט שגרן. אני רק אגיד לכם שכיבושן נמצא פה בפנים. איפה? הוא פה, אני מנסה לאתר אותו כדי לשים אותו רגע בספוטלייט, אבל אני לא מוצא את השם מנוח? שלו. אז כתבתי לו איזה שם הוא מופיע כדי שנשים אותו, אז הוא כאן, הוא שומע אתכם שתדעו. שלוש, ארבע, חמש וחצי, שלוש, ארבע, חמש וחצי. אני מוכרח לספר לכם סיפור, אני הרגשתי מה זה להיות מת. אגב, גיא, אם אתם רוצים אותו, אז תשימו אותו ספוטלייט, גיא או רפאל, כי אני לא מוצא אותו כרגע, לא יודע איזה שם הוא מופיע. ישמעו סיפור מאוד נחמד. הנה שרה הצטרפה. תילמנו בחוף דור את ניקיון החופים, דרך אגב, שמתאים מאוד להיום. נכון. ובשלב מסוים צ'ומפי היה צריך לשכב להשתזף על החול. וקברו אותי. אז קברו אותי מתחת לאדמה. נכון, נכון, נכון. מה זה פחד אימים, אלוהים. אז יש לי לפחות התחושה מה זה להיות בקבר. היי, שריי. שריי. סורי, תפתחי את הסאונד שנשמע אותך. שריי.
התוכנית הראשונה של שרה הייתה אוצלי גוצלי. עם ישראל. ישראל גוריון. אני זוכרת שלנו. שומעים אותה? אורייט, פתחי את הסאונד. לא רגע, זה קונקטין את האודיו, אז שנייה. הנה, מחברים אותה. היא יכולה לדבר, זה בסדר. שרי. שרי, תדברי. שומעת אותנו? לחצי על הרמקול, על המיקרופון. תדברי, תדברי שנייה. תגידי מה, תגידי שלום. תגידי משהו. היא לא שומעת אותנו, אני חושבת. מישהו קיבל התקפת לב שהוא שמע את שימון מדבר, דרך אגב, לפי מה שכתוב. מה? דוד, כמו שתענה לי בבקשה, מה השם שלך כדי שנוכל לשים אותך בספוטלייט? גיא, אם אתה מוצאים דוד קריבושה בעברית, תוסיפו אותו, כי אני לא מוצא אותו. ירם, שמו כתוב בלועזית ולא בעברית. הוא נמצא כאן. כתב לי אז בעברית. אז רגע, תוסיפו אותו שנייה. הנה, יונה. הנה, שרי, למה אנחנו לא שומעים? שרי, תדברי שנייה. דברי, תפתחי את הסאונד. לא שומעים. אולי את צריכה לחבר משהו, אני לא יודע. טוב, בינתיים... היא שומעת אותנו. שמעון ואבי, אתם אמרתם מה הפרק הזכור עליכם. אני עכשיו אמרתי. הנה, זה שהיה קבור. לא הייתי מרוכז. סליחה, אמי? לא יודע, אני זוכר את החנוכה שעשינו. לביבות? בבית החולים קפלן. אבל זה היה... לא, היו כמה חנוכות. אנחנו עבדנו 4 שנים, היה 4 חנוכות לפחות, אתה יודע. נכון, אחד היה בבית החולים קפלן. הנה קריבו. קריבו. שף, שף, קריבו. תפתח את האנמיוט, לחצתי לך. אהלן. שלום. אהלן, מה שלומך דוד? אהלן, מודח את האור, שנייה, שתראו אותי. רגע. מי שלא יודע, דוד קריבושה הוא מי שהלחין הרבה מהשירים, נכון? לא רק את הפתיח, אבל בעיקר הכי זכור זה הפתיח של הסדרה. נכון. אתה יודע מה יפה היה, רגע, אני אסגור את הכדורגל שנייה, היה שיר שנקרא בלונים, אתם זוכרים? לא. אתם זוכרים את השיר בלון? אתה זוכר? בלון, מה הוא אומר? אני לא זוכר אם אתם שרתם את זה, או ישראל ועדי. לא אנחנו. נירה, סליחה, נירה. מה שעשיתי, לקחתי את השיר הזה, שהוקלט במקומו כשיר הבלונים, עשיתי ממנו ולס, עשיתי ממנו תיבת נגינה, וככה נולדה הנעימה של תיבת נגינה. של תיבת נגינה. טאדן, טאדאדאדן, טאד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 א
מתחרים מהתוכנית, אולי היה לכם מה לספר משהו מאחורי הקלעים על איזשהו שיר, אז נשמע את זה שנייה. בבקשה כולם, לחוץ מכם, כל השאר, לחבות שנייה את המצלמות, כי זה מעמיס, כשרואים זה תוקע, תחבו, כשיגמר השיר, תדליקו מחדש, אתם תשאירו, כן? אני מדבר על הקהל הזה. אז הנה הסרטון, ושלוש, ארבע, חמש וחצי. בלבן. זה בשחור לבן. ואללה. אני יודע. יוחנן לקיצ'ביץ, איזה, איזה אמן. אמן מדהים. תראו איזה ציורים. כל יום קורא לי מסקטה. פעם ימד האדם. לי מסקטה. מי שלא מאמין לי שיבוא. כי נסקטן היה לי, ונסקטן קרא לי. נס קטן קרה לי, איפה פה? טיק, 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 מזמר לו שיר, מצחיק, חיק, חיק, ואז נאמר, סופגניות של מילים להתראות, להתראות. נשים אתכם, סופגניות שלי בתוך תנור. היא תענש,
תפוח אדמה, נלח וקמח, ביצה, רוצה, אפשר גם עם בצל, אבל העיקר זה קטמה, תפוח אדמה, תפוח אדמה. בוקר טוב, בוקר טוב, מה שלומכם היום? גדלוך היום. מהיר, קצת קריר, בוקר כמו חלום. זה הזמיר. בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, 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 בוקר טוב. שלום ולהתראות ב... שלוש, ארבע, חמש, בבוקר, טוב? בחצי? טוב. אוי, רגע, רגע. הבאתי משקר. זאת שגרה. הייתי בן פלן. איי, איי, איי. היסטוריה. איפה זה קפץ ככה? זה עבר. טוב, מה? אתה יודע שהילדים שלנו... שרי, שומעים אותה. שרי, שומעת? היי! אהלן! אנחנו מתגעגעים אלייך, לא ראינו אותך שנים. המון זמן לא ראיתי אתכם, איזה כיף עולם, יונה, ססי, אורי, שימון. אנחנו בסדר גמור. אתם יודעים דרך אגב, שהילדים שלנו ראו תוכניות בשחור לבן, הם חשבו שאז... שזה צולם, כל החיים היו בשחור לבן. כן, מה היו? החיים היו בשחור לבן. היא הייתה בת ארבע, היא אמרה לי, אמא, תגידי, כשהייתם צעירים, אז העולם היה בשחור. רק חבל שישראל לא פה. ישראל מופיע היום, הוא מופיע היום, הוא לא יכול... שזה היה, כן, שזה היה תמיד שבוע אתם ושבוע אנחנו, או כל שבוע, אני כבר לא זוכרת. נכון, שבוע שבוע היינו, כן. אנחנו היינו כל שבוע. להיות שעשינו כולנו יחד. חמי ואני היינו כל שבוע. אתם הייתם כל שבוע. כן, אנחנו היינו כל התוכניות. יש שיר שאתם זוכרים במיוחד ממה שראינו? איזה סיפור מעניין, דוד או אתם, מישהו? תשמע, אני כעיקרון לא יודעת לשיר. אבל את שרה, יש פרקים שאת ממש שרה. כן, אבל כעיקרון, יכול להיות גם שמשך השנים דיכאו אותי בבית, כי אתם יודעים, הוא שר. הבן שלי, כשהיה בן 5-6, אמר לי, ושרתי לו מתחת לסלע, רציתי להרדים אותו, אז אמר לי, אמא, אל תשירי, את מקלקלת לי את השמיעה. אז דיכאו מוזיקלית. ואני זוכרת שאז קריבו אמר, לא, את שרה, תשירי, ואני באמת, היה לי חוסר ביטחון מוחלט. היום, שנגיד אומרים לי, תשירי, תשירי, לפעמים בקהל, בהופעות, אומרים לי, תשיר משהו, תשירי, אני לא יודעת לשירו, את שרת בשלוש, ארבע, חמש וחצי. אז אני הייתי, אבל אחרי, אני הגעתי, הרי, אני החלפתי את נירה עדי, הרי, שחזרה בתשובה. אז זהו, ששמענו שהיא רבנית עכשיו, דיברו איתה. באמת? כן, ולא קוראים לה נירה עדי. אלא? תכף יגיד. נירה? יש לו שם אחר. רון גפני. השם שלה הוא מאירה לואיס. וואו. בכל אופן, אבל כשאני הייתי כבר, קריבושי לא היה, ו... דובי היה. דובי זלצר היה. דובי זלצר, הוא זה שאני עבדתי איתו בחיפה עם אמי. עבדנו בסיפורו של סוס ביחד. וככה הגעת לשלוש, ארבע, חמש וחצי? קריבושי, האמת היא שקריבושי נסע ועשה קריירה בעולם. אוקיי, אוקיי. קריירה בינלאומית, מה נעשה? רגע, אז בעצם אמי הביא את שרי? אמי, אתה אחראי את שרי? איך? שרי הגיע בזכותה?
לא, לא, דובי זלצר. אה, דובי זלצר. דובי זלצר אמר שיש אודישנים, כי נראה עוזבת, ואז באתי והייתי עם ישראל, כל התוכניות המדהימות האלה. נכון, נכון, עד היום. דוד, למה עזבת פתאום? זאת אומרת, למה קרה שעזבת ודובי זלצר החליט אותך? נסע. אני לא זוכר מה, אז אני כנראה נסעתי, אבל... נסעת, נסעת לחוץ לארץ, קריירה. קודם כל, צריכים לתת כבוד למפיקה שוש עיניו שעשתה עבודה. נתנו לה הרבה כבוד. וציפי פינס הייתה במאית טלוויזיה או שחקנים, נכון? דיברתם על זה? כן, כן, דיברנו. אה, אוקיי, סליחה, אוקיי. אתה מאחר. שגרן, שגרן. ויונה, יונה, יונה. כן, כן. הפולנים הוציאו לך את החשק לשיר, והפולני הזה... החזיר אותך לשירה. נכון, נכון. אני תנויה להצעות דרך אגב, קריבו. אוקיי, הצעות בדרך. הצעות בדרך. דרך אגב, זוכרים את גיא פינס. אני תמיד אומרת שאם אני הייתי זמרת, הייתי מפוצצת אצטדיונים. לא, קיסריה, מהקיסריה קטן. גיא פינס היה בתוכנית. הייתי מפוצץ אותי. אם הייתי בחמאס, הייתי מפוצץ אצטדיונים. יש כאן ילדים, אני מבקש כאן. את יוחנן לקיצביץ' הזכרתם כבר? כישרון אדיר. ולא רק הוא, היה גם אמנון... אמנון גדול. אמנון... אמנון גדול. אמנון גדול. אמנון בנקיר. אמנון בנקיר. אמנון בנקיר, נכון. הוא עשה את התפאורות, הוא ביצע אותה, הוא עשה תפאורות יפהפיות. הם שניים אומנים... צוות מדהים, היה צוות מדהים. שאי אפשר לתאר, באמת. קלוד הייתה מוציאה, היו אומרים לה, היא הייתה מוציאה כל מיני סמרטוטים מהמחסן, לוקחת אותם הביתה, ובבוקר אתה בא לצילומים, והיינו כמו נסיכים ונסיכות. נכון, נכון. רגע, שאני אשתמשת מהקהל, פשוטכם, תהילה, בבקשה, רק תדליקי את המצלמה. אגב, בינתיים שתהילה מדליקה את המצלמה, אז יש אצלי תקליטור של שירים משלוש, ארבע, חמש וחצי. אה, באמת? זה די נדיר, אתם רואים את זה? אתה יכול להפעיל לנו כזה תקליטור? אתה יכול להפעיל לנו כזה אחד? הנה, הנה, כן. יש לנו תקליט, כן, תקליט. אה, תקליט היה, אז תקליטור זה של פעם. לא חשוב, את לא מצליחה תהילה טוב, אז אני עובר... לא, אני הצלחתי, רם, אני פה. ראיתי דרורית, אני ראיתי את דרורית. אז אני שואלת את ססי ואת יונה, איך זה לעבוד כל כך הרבה שנים בזוג, ומה הסוד של הזוגיות שלכם? אם היה לנו סוד, היינו מוכרים את זה בבקבוקים קטנים, והיינו ממש מיליונרים. אומרים לזה עכשיו COVID-19. כבר סידרנו כל מיני תשובות, למרות שאת... מה? האמת היא שאנחנו, כשאנחנו קמים בבוקר, כשאנחנו הולכים לישון, אנחנו חושבים על צ'ומפי, וזה מה שעושה לנו את... מדביק אותנו. הדבק הזה שנותן לנו... להיפרד, מה שנקרא. האמת שגם עשינו תוכנית, התוכנית שעשינו החדשה לפני שהקורונה קצת קטעה אותנו, זה תוכנית שנקראת עדיין נשואים, סימן שאלה, ושם אנחנו מדברים באמת על כל העניינים של זוגיות של אומנים וזה. אז אם התוכנית תחזור, היא תחזור כמובן, שנחזור. תוכלי להבין למה אנחנו נשארים יחד. אני חושב שיש עוד עניין, אני חושב שיש עוד סיבה. שאתם ביחד. אם יונה הייתה שרה הרבה יותר טוב, הייתה בעיה, כי אז הייתה תחרות. נכון. המזל הוא שססי, הוא הזמר בין השניים, יונה היא פחות, והכל מסתדר. אבל אתם באמת זוג, אתם באמת זוג יוצא דופן בכל הבוהמה הישראלית ובכל השום הזה של מארץ, זה באמת. אין דברים כאלה. טוב, אני כבר... ססי גם עוד עשרה, כן, אני שמתי לב. ססי. אני מבקש בבקשה, אם אפשר שהשאלות מהקהל יתעסקו בשלוש, ארבע, חמש וחצי, אחר כך שאלות יותר כלליות, אבל כרגע הדגש בבקשה שלוש, ארבע, חמש וחצי, בבקשה דרורית לוי גירון. כן, קודם כל אני רוצה להגיד שאני מאוד מתרגשת. גם אני, אנחנו מתרגשים, חבל על הזמן, זה לא פשוט בשבילנו. גם הבנות שלנו, בנות 16 ו-14, צפו בכל זה, מכירות את צ'ומפי, מכירות את אנשם, את אמי בגלל הרשע של השמינייה, שרת אוריאל, קיפי, דוד קרבושה. אתכם ראינו גם בהופעה של עדי הנשואים, אתם מדהימים, ססי קשת, את אמר שאני הכי אוהבת. אני רוצה להגיד לך, כדרך אגב, יש לנו את זה, אתם רואים את הדיסק משולש? של זה.
הדיסק המשולש של 3, 4, 5. אוקיי, כן. אוקיי? אז לפני שאני אגיד ש... יונה, אני חושבת שאת אחת השחקניות הכי טובות שיש. תודה. כי בתור ילדה... לא, בתור ילדה, אני ראיתי אותך משחקת, וכל דבר, כל דמות שלך, זו דמות, את נכנסת ממש לדמות. כי רואים שחקן, אז רואים אותו משחק כדמות שלו. כבר את יודעת שהשחקן הזה... הוא משחק כדמות, כשחקן, כשם שלו. אבל את, בענק וגנו, וואו, זה פשוט היה מדהים. עכשיו יש לנו שאלה. ענק וגנו, דולפינריום, אסטרונינו. כל הדברים האלה של צילומי חוץ, לא, ענק וגנו זה לא צילומי חוץ, אבל דולפינריום ואסטרונינו, המחזור נייר, יש לכם איזה חוויות לספר לנו מזה שזה היה צילומי חוץ, במיוחד גם הבובות, גם אתם? מורכב טכנית, מבחינת צילומי חוץ, כי הכל היה באולפן, ואלה מיוחדים, אני זוכר שזה היה בחוץ, זה היה דולפינריום, והיה את המחזור, וממש... אני זוכר את זה עד היום. אני זוכרת שבדולפינריום שכבר איננו הרבה שנים, נורא התרגשתי כי הייתה מאמנת שם, אני שיחקתי מאמנת, כאילו שאני מאמן את הדולפינים, והיא לימדה אותי קודם את התנועה הזאת. זוכרת. עד היום היא עושה לי את זה ואני ישר קופץ. אתה קופץ ראש. הדולפינים, שהייתי עושה ככה, היו כולם הופ, קופצים, כל הילדים היו מאושרים. האמת היא שתוכניות בחוץ זה חוויה בפני עצמה, כיוון שצריך להתגבר לא רק על העניין של רעשים ועניינים, התקהלויות של אנשים שבאים לצפות בצילומים, זה תמיד קצת מפריע, כי בכל זאת אתה צריך להתרכז ולא זה, ובסך הכל שבאים ורואים ומסתכלים עליך, אתה לפעמים חושב על הקהל ופחות חושב על הדמות, זה לא פשוט, צריך ריכוז מאוד גדול בשביל לדעת להרחיק את הקהל שמצפה לראות אותך וצועק לך באמצע קריאות ביניים, שהמנהל ההפקה צריך לצעוק שקט שקט. אז זה תמיד אתגר מעניין, אבל זה תמיד חבל לעשות החוצה מהאולפן, זה לא שגרתי. אחד הדברים שבאמת, כמו שאמרתי, שהתוכנית לא רק רצתה לבדר, זה באמת גם לחנך ולהחנך. אז הדבר הזה של לנקות את החוף, עדיין אקטואלי שצריך. פרס על זה. מידה מחוט הסביבה, שבכלל, וזה גם כן שוש עיניו, שתמיד המפיקה שבאה עם הרעיון, ותכף כתבו לזה תסריט, זה באמת, היו אנשים מדהימים מעורבים בהפקה הזאת. עד היום אני חושבת עליה הרבה, באמת. אני קצת מצטערת שהילדים של היום לא נחשפים לחומרים כאלה, אבל אני לא רוצה להישמע כמו הסקנות שמתפלי, הילדות שלנו כן נחשפו. האמת היא שמישהו לחש על אוזנינו, ואני לא בטוח אם זה נכון או לא נכון, מצד אחד אני חייב להגיד לכם שחלק גדול מהסלילים או מהחומר גלם של 3, 4, 5.5 הוא נשרף. לא, הם צילמו על זה, על הסרטים הם צילמו תוכניות אחרות, כי היו צריכים לחסוך, אבל כמה שאני יודע, יכול להיות, אולי אני טועה, אבל ככה מישהו לחש... אבל יש מלא תוכניות שנמצאות ביוטיוב, מלא. לא, אבל בפסח, אמרו שכנראה בפסח ישדרו את 3, 4, 5.5 בשידורים... בכאן. מה, באמת? וואי, יופי, בשורה טובה. ככה מישהו אמר לנו. יהיה בכאן? ככה אמרו... אם זה לפעמים בלילה. מה? לא, אבל בחצות. זה תמיד היה, אתה זוכר? אם לא, 4 שנים סילמנו, ואחר כך עוד איזה 4-5 שנים, תמיד זה היה תוכניות בעצורים. ונונסטופ צילמו את זה. אתם יודעים, זה הדבר העצוב באמת, שהיה ברשות השידור. קודם כל, הסרטים שכבו במחסנים חשוכים, אפלים, עם מים ונוזלים, ולא מזוג אוויר, והרי הסרטים האלה אחרי כמה שנים הולכים לאיבוד, הם נשחקים. באמת מה שססי אומר, היו חסרים סרטים, לקחו סרטים של 3, 4, 5.5, יוסי בלה, ירמולו וחביבי, דברים שאני עשיתי ואני מחפש, הם הקליטו על זה דברים חדשים, כי לא היו סרטים חדשים. זה פשוט שעוריה. שלא לדבר על תיעודים היסטוריים שהיו לערוץ. נכון, בדיוק. חומר היסטורי של תיעוד שהלך לאיבוד. גם הבובות, העובדה שהבובה אצל שמעון ועמי זה רק בזכות העובדה שהם לקחו את זה, אלו הם היו משאירים... נכון. הבובות היו נעלמות. יכול להיות שבגלל זה נגמר, יכול להיות שבגלל זה נגמרה התוכנית, שהם לקחו את הבובות. האמת היא שאני מוכרח לספר לכם פעם, שמעון ו...
חושב שזה היה שינוי. הנה, תראו לשריי, כי היא לא ראתה. לי וליונה... ראיתי, אבל לא ידעתי אם הן זה האורגינליות. השמאלי זה שימון, הימני זה... אורגינליות. דרך אגב, אנחנו גם עשינו תוכנית שנקראת שלוש ארבע... יונה וססי וצ'ומבי וחצי, והופענו ב... הופענו בדימונה, והיה טעות, והיה טעות בזה, ולא פרסמו את זה, ולא היה קהל. אבל... שימון היה. ושימון היה. עכשיו, בקטע הזה, בהתחלה, רואים את צ'ומבי נכנס ומסתכל לקהל ואומר, ססי יונה, או אלו, לא רואה מה יש בקהל. ססי יונה, תראו כמה קהל בא לראות אותנו היום. מלא אנשים, מלא. והיה עולם ריק לגמרי. לא יכולו להמשיך. לא יכולנו להמשיך. אתם ראיתם את צ'ומבי פעם צוחק, זה ככה. ראינו את צ'ומבי קופץ ככה, כי שימון מת מצחוק. נדמה לי שיובל כספי נסע לכם את התלבשות לקטע הזה, נכון? גם. נכון, יובל החמוד. אין לי שום, מסתכל. תגיד, אתה רוצה לשאול? ירעם? כן. יש איזה קטע שהכנת שאני מופיעה בו עם החבר'ה? קודם הראינו שירים. זה נשרף, את לא היית. נשרף ונשטף. אני נורא רוצה לראות. אז אני אשלח לך אחר כך פרטי, כי כבר הראינו את זה. לא הראית שום דבר מהתוכניות שאנחנו ביחד? היית, לא היית. כן, את פשוט לא היית. אוקיי. אוראל, בבקשה. אל תדאגי, זה מוקלט. כולנו נורא מתגעגעים, באמת. לא, רציתי לראות את זה איתם ביחד. כן, תורה צוחקת. אורן, בבקשה. טוב, היי. יש לי שאלה על שמעון. האם קרה מצב שהיה איזה פרק או שהוא נגיד חוץ? קרה פרק חוץ שבעצם אנשים באו ובאמת נגיד נגעו בבבא, הוא כאילו, היו כאילו התעסקו בתוך, כאילו פתאום התעניינו ולא... שלא שמו לב לזה, כאילו, שלא עושים שם עצמים, כמו שקורה לפעמים בסדרות בארץ, שעצמים חוץ ופתאום אנשים יחסים, כאילו, חושבים שזה אמיתי לגמרי. כאילו, קרה מצב כזה? יכול לחזור על השאלה, נתניהו? לא. הוא שאל אם נכנסו לך תוך כדי הצילומים אנשים שלא ידעו שאתם מצלמים. וכאילו נכנסו לפריים. לא חושב. כי די פידו. אני חושבת שצילמנו בחוף כן היה. כן, שצילמנו. בחוף כן, בחוף כן. כן, כן. הרבה פעמים ילדים ניגשו לבובה כשהייתה במנוחה ודיברו אליה, ואני עניתי מרחוק, והם המשיכו לדבר עם הבובה, כאילו אני עכשיו בתוך. נכון. היה לנו גם צילומי חוץ בפרדס עם טאפו ופוסה בסיפור על הטפוזים. וואו, כן, של סמך יזהר. נכון. כן. היום זוכרת מלא, איזה כיף. לפעמים באמת נחמץ בי הלב, שהרבה ילדים לא מכירים את זה, סיפורים יפהפיים. האמת היא שאנחנו פוגשים המון, במשך השנים אנחנו פוגשים הורים, שהיו ילדים, שאומרים שהם מאוד מתגעגעים. עכשיו, לא רק שאנחנו פוגשים הורים, עכשיו אנחנו פוגשים כבר עם סבא וסבתא, שההורים, שהילדים שלהם היו זה, וההורים, הילדים היום כבר מבוגרים, ויש להם ילדים, ויש כאלה לפעמים שיש להם נכדים. ככה זה משנה לשנה, דור לדור יביע עומר, ו... באמת, האמת שכולם, הפזמון החוזר הוא ש, איפה האיומים שהיו עושים תוכניות יודעים כאלה, ובאמת, מהדור, מהטלוויזיה. באמת, הייתה השקעה מדהימה, הרבה כישרון היה שם, באמת. שי, תפתח את המצלמה בבקשה, שי. שי, דבר על המצלמה. שי, תפתח את המצלמה ואתה יכול לדבר, אבל תפתח את המצלמה. שלום. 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 אני אוהב נוסטלגיה. עמי, אנחנו נפגשנו ב-11/7/2018 בכיכר רבין, והפגנה נגד סגירת החינופית. אוקיי. אתה לא זוכר? כן. עכשיו אני זוכר. תראו, 3:45, אני זוכר אולי שהייתי קטן, אני זוכר, כשהייתי קטן אולי בגיל 5 ראיתי את זה פעם אחרונה, זה בטח היה בשידורים חוזרים, זה היה בשנת 1988, אבל... רגע, שי יקירי, תתמקד בשאלה, מה אתה שואל? לא, אין לי כל כך הרבה מה לשאול ל-3:45, כי אני זוכר שראיתי את זה כשהייתי מאוד קטן, אבל זו תוכנית שאהבתי. וזה... אני רוצה לשאול.
אני רוצה לשאול את שימון ואני. אני אוהב נוסטלגיה ואני זיכרון מהלך בנוסטלגיה. יפה. אתכם ססי ויונה, הכרתי אותי. מה רצית לשאול, כן? יש לי שאלה לשימון ולעמי. קורה, נגיד, אתם באים לאיזה מקום, אומרים משפט ומישהו אומר, מה, זה צ'ומפי, או זה אנשי? כן, זה קורה לנו. כן, קורה? במיוחד בסופר. מה? אני שואל מישהי, איפה נמצא גבינת גרם פגאנו? אז מישהי מהצד אומרת, בואי נזה, הכל של צ'ומפי. אז אני אומר, כן. אבל הוא היה בובה, אמרתי בובה, אני הפעלתי אותה. אתה זוכר שעשינו מירה לאפרת, והיינו עולים לבמה, והיית מתחיל לדבר. לי הייתה משתגעת, היינו מדברים ביחד, עמי ואני מדברים ביחד. כשעשינו הצגות לתלמידים, הם צעקו שאתם צ'ומפי ואנשם. הם היו אומרים, הייתי צ'ומפי ואנשם עולים. צ'ומפי ואנשם, לי הקני כתה אומרת, מי זה צ'ומפי ואנשם? מה זה הרוח הזה באולם? שאלה שלי רגע, יש לכם מושג מה קורה לרכב המגניב בפתיח של קריבושה? בתור ילד, כשראיתי את הרכב ההפתעות הזה, אני באתי לאימא שלי. בבית הקברות של הטלוויזיה. בבית הקברות של הטלוויזיה. אין לכם מושג. כי זה פשוט נראה איזה רכב מטורף. תיבת נגינה הכי יפה שעשו אי פעם. מה? תיבת נגינה הכי יפה שעשו אי פעם. יש לי חבר שהצלצול שלו כשהוא קם בבוקר, מבטיח לכם, זה הצלצול הזה. איזה יופי. טוב, עכשיו נעבור לחלק שזה לא רק 3-4-5, אפשר לשאול גם וגם לא. לשם כך, במעבר הזה אנחנו עוברים לדברים שדיבבתם או דברים אחרים שעשיתם, יש לנו סרטון שהכנו על כל אחד מכם. שרי כבר הייתה במפגש אחר של רחוב סומסום, אז לה, שם הקראנו את החלק שלה. אז פה אנחנו מקרים את החלק של עמי, שמעון, ססי ויונה, ואחר כך אני עוד שאלות על כלליות, אז הנה אנחנו משתפים. בבקשה, הקהל הרחב, לכבות את המצלמה, תפתחו בתום הסרטון. אז ככה זה מתחיל. טוב, יונה וישראל. וססי. זה שלושה. ונירה. ארבעה. ואין שם. חמישה. וכמובן צ'ומפי. וחצי. צ'ומפי הוא חצי. שלוש. וחצי. מאוד, מצחיק מאוד. הוא רדף אחריי ואני רצתי ורצתי ורצתי וזה היה מפחיד, הוא נבח, גרגר ונבח. לעולם לא אחזור עוד לשם. אתה, להכיר את הבלגן. אתה, לך מכאן. ממציא, אתה בן של מדיח כלים סוג ב' וזה מה שתישאר. הכל אלתור פה, שמור על ראש פתוח, תהנה, יהיה בסדר. ומה בא אחר כך, דייב? הפלישה שלי! מוטציות פינגווינים איומות משוחררות ברחובות ניו יורק סיטי. אני רוצה סרט מצויר. מה פתאום? אז מה? שיר, כדור, מיץ והר. אני שמח ומרגיש, נהדר. לפי דעתי, קודם הייתה התרנגולת, והיא הטילה את הביצה שממנה יצאה התרנגולת. אני לא מבין. התרנגולת הטילה את הביצה שממנה יצאה? לא שמעת על השאר? בקבוצה של בשגת הניצחה. איך דרדס את עצמך, גנדרני? מחירות? אני לעולם לא נוחר. כל עוד מגינה עלייך נשיקתה של קוסמת הצפון, את מוגנת מכל רע. כמובן, גבירותיי הנכבדות, הרי יום חג היום, וכל בעלי החיים חייבים לאהוב זה את זה. הוא כניר, החובל רבה שודד משום דבר, אני איני פוחד. מטומטמים, גם לנו יש פגיונות. לא, כדאי לך להתעסק איתי, יצור מטופש. השכל המבריק שלי שווה כפליים משלך, מוח של אפרוח. אחד מאנשי המחץ מתחיל לדחוף את האף. אני לא אתבע, אני לא אתבע, אני לא אתבע. הוא מחוסה קסקסים. האם זה מתאים לדג? כן. אני חושבת שכן. שלום דג. ולהתראות בתוכנית הבאה של מי לובש מה. יש לי רק שיר אחד בלב. שיר שזה ייעודו. סלם וערב טוב, ידיד יקר. בבקשה, בוא, התקרב. קרוב מדי, יותר מדי קרוב. זהו. אנחנו רק חלק מהחיסורה, אה, ויקטור? כן, אם תגרד אותנו לא נתקלב, תתרטיב אותנו לא נגדל תחב. בואו חיש לי פושיות,
בכל פשפש ברוך הבא, בלי שטויות וקשויות, והמקצע זו המשימה. בלי דיבורים מיותרים, בלי פרחים ובלי שירים, ריקוד לאור כוכב שמהבהב, אל תתאהב. קאורה, קוראים לו קאורה, וואו, וואו. זה תענוג גדול, לעשות דיבובים זה תענוג גדול. אני לא טובה בזה. אני עבדתי עם טובי המפיקים של הסרטים המצוירים, זה תענוג גדול באמת, אתה פתאום נכנס לדמויות. סופריר הזכאי עבדת בין השאר. בחוץ לארץ, עליהם מציירים את הדמויות. אנחנו בעצם דמויות של אנשים שכבר עשו אותם, שזה הרבה יותר מסובך, הרבה יותר מורכב, וזה, אבל זה תמיד חוויה נפלאה להיכנס ל... זה מקצוע בפני עצמו, זה מדהים. האמת היא של שחקנים מפורסמים בכל העולם, בקורות חיים שלהם, כתוב את הדברים שהם מדבבים, זה אחד הדברים שחשובים להם מאוד. זה מדהים, כן. אני מאוד, אני אוהבת אנשים שמדבבים, זה נראה לי... אני ממש לא יצא לי לדובב, אבל... זהו, אנחנו מצאנו בערך דבר אחד שלך, ואני אומר, למה בקושי דיבבת? אני חושבת שהייתי נורא עסוקה. חוץ מזה, אני לא יודעת, אני לא התחברתי לזה, אבל... עד היום אני מדבב אותה, דרך אגב. כן, נכון. כל הזמן זה... אני רק עושה עם הפה. דרך אגב, כל התוכנית, כל המופע, כל האירוע הזה, זה אני מדבר, זה לא אני מדברת. הנה, אחת התשובות כל כך הרבה זמן, כי הוא מצחיק. שאלה לשמעון ועמי. חברים, רגע. אני נפרדת לפני שאני הופכת לדלעת, דווקא משהו שלא הצלחת, לא עשיתי עדיין בטלוויזיה, אז תודה רבה, היה כיף לראות אתכם. היה כיף, שריי, מתוקה. תמודים, היה כיף לראות אתכם. להתראות בשביל של הבא 5:30. ביי ביי. ביי. עמי ושימון, אתם, מעבר לצ'ומפי ואין שם, אתם גם רמו ופיפס, מזנב לחדשות. נכון. אז יצא לכם לעבוד הרבה שנים ביחד, גם בערוץ הראשון וגם זנב לחדשות זה ערוץ 2, או שאני מתבלבל? נדמה לי שזנב לחדשות גם היה בערוץ הראשון. גם בערוץ הראשון? אז מה, ככה לעבוד הרבה זמן ביחד ושניכם מתחת לשולחן ולא רואים אתכם כל הזמן, או איך התחושה? אבל שוקו תלעד היה בערוץ 2. אז זה שוקו תלעד. אז זהו, זה כן ערוץ 2. שוקו תלעד לא היה בערוץ 2, זה נב החדשות בערוץ 1. לא, שוקו תלעד זה תלעד. כן, בתלעד שלנו. זה היה ערוץ 2. לא? ואין שם רמו ופיפס ביחד, מה... אני אגיד לך למה זה היה כיף, כי אנחנו היינו מתחת לשולחן, לא ראו אותנו פיזית. הם לא היו צריכים להתגלח. ולא היינו צריכים ללמוד בעל פה. כל הטקסט היה מוזבק ל... זה נכון. יש איזה יתרון. כן. לא צריך גם להתאפר. היינו גם מתקנים, אם היה מישהו לידינו שלא יודע את הטקסט, היינו מתקנים אותו. במיוחד עם ישראל. כן. טוב, שלום אליהו, שאלה. כן. שלום, לא, אני רוצה להגיד ש... רגע, כי יש לך הד. אוקיי. לסגור שם משהו. נכון. לוחשים את הטקסט, מדח... אצל מי? אצל מי העד? לא, יש מישהו שמדבר. לא, רגע, שלום. אני חושב שיש איזה משהו מתסכל. שלום אליהו, תפתח. שלום, רק רציתי לה... שומעים, כן. רק רציתי להגיד שזה כבוד גדול לפגוש את כולכם, והשאלה שלי, הרי בפתיח יש את הדבר הזה שיש בו הרבה דברים מופעלים ביחד, את התרנגולות והליצן באמצע, אז ידעו לכם איך זה מופעל? הוא מדבר על קופסת ההפתעה. כן. איך זה בעצם מופעל? זה תיבת נגינה ש... צילמו את זה פעם אחת וכל פעם חזרו על זה. זאת אומרת, אבל צילמו את זה פעם אחת, אבל זה באמת ידית מאחור, זה לא הייתה הכרכרה מלאה, זה היה רק הקדימה של הכרכרה, ומאחור הייתה ידית, וסובבו את זה. אתה קודם, ירעם, אתה קודם שאלת בעניין הזה של... שמעון ועמי, אפילו שרי, חבל ששרי יצאה, האנשים שעומדים מאחרי הדמויות
שרואים רק את הדמויות ולא רואים אותם, יש איזה, אני חושב, זאת אומרת, משרי אני זוכר, יש איזה תסכול שבכל זאת, אתה יודע, זה הדמויות הכי מפורסמות, והאדם שנמצא אחרי הדמות, אף אחד לא מכיר אותה. אתם מסכימים שנראה מי? אתם הייתם מתוסכלים מזה? יש משהו בזה, יש משהו בזה, אבל זה לא... הם בעצם אנשים... זה מה? זה... העניין הוא קודם כל להעשיר את הדמות, בגלל שהיא דמות סטטית, הסוללה נחלשת, מה זה? אצלי כתוב? זה אצלך. אוקיי, אוקיי, רק אצלי. ברגע שיש בובה, אתה צריך להעניש אותה, באלף, ואז אתה צריך למלות את הדמות באופי שלך ובקול ובזה, כי זה מה שהדבר היחיד שיוצא. ואז יש את הדמות. כל אחד חיפש את הדמות שהיא הייתה עגולה יותר לעגל את הדברים ולהחיות אותה. מעבר למה שססי אמר, זאת אומרת, בהתייחס למה שססי אמר, יש איזה, בהתחלה יש איזה אי נוחות מזה שלא מזהים אותך, לא יודעים שזה אתה, אתה מצליח להסביר. אבל אחר כך זה שטויות. זה כבר מעבר. אז אתה סוג של פונקציה בתזמורת. גם אחר כך כן מזהים, לפי דעתי, את שרי, שאמרה, אחר כך... נכון, אבל שרי, עם דרב זיהו שזה קיפי כשהיא דיברה. בתור קיפי? מה קרה? בתור קיפי, זיהו את הכל. יש כמה שאלות... אני לא יודע אם רק אצלי זה נתקע, אצל ססי, זה נראה לי אצלכם נתקע קצת. נתקע קצת. אצלנו? אצלי זה נראה טוב מאוד. לא, אצלנו נראה מצוין. לא יודע, אצלי אתם נתקע. ביטה, תביא לי את המתאם. בינתיים שמעון מטפל בעניינים שלו, אז בינתיים אני אשאל שאלה ברשותכם. יש לכם תיעוד מהסדרה? יש לכם תמונות? נהיה, אני מיד בא. יש לכם משהו מתועד מהצילומים אז, משהו? סולנת לשם. יש לנו את התוכניות עצמם פה ושם, ביוטיוב שלנו, אתה יודע, ביוטיוב של ה... כן, אני מדבר משהו מעבר, תמונות מאחורי הקלעים, תסריטים, משהו? לא. האמת היא שתקופה מסוימת שמרתי על המון דברים של תסריטים ודברים כאלה, אבל כשעזבנו את הבית שלנו ברמת אביב ועברנו לגור ביפו, 80% מהקריירה שלנו נשארנו מאחורה, וגם דף חלק, מה שנקרא. אנחנו, תשמע, אנחנו מסתכלים, אנחנו אנשים נוסטלגיים אולי, ואנחנו אף פעם לא מסתכלים אחורה בזעם, אנחנו מסתכלים באהבה ובזיכרונות נעימים, אבל אתה יודע, יש לנו כל כך הרבה עוד קדימה, ואנחנו מסתכלים את הקדימה. שמעון ואבי, לכן יש... שמעון ואבי, יש... מעגל, היא גדלה ביפו. זיכרונות עושים אותי עצובה, אז אני... אני כן, וחזרתי ליפו, ותמיד רציתי לחזור. וחזרתי, וזה אושר, כן. שמעון ועמי, לכם יש תמונות משלוש, ארבע, חמש וחצי, משהו, או שאין לכם תיעוד? יש משהו, אבל איפה אני אחפש את זה עכשיו? יש תמונות של... יש תמונות שצילמו אותנו... יש תמונות שצילמו אותנו... יוחנן לקיצביץ' שלח לי כמה תמונות. אז טוב, אם תשאו פעם לשתף, נשמח, כי יש את התמונות הרשמיות של החינוכית, אבל זה גם מעט, וגם זה אותן תמונות שחוזרות על עצמן, אז... זה לא חינוכית, אנחנו... חבל שלא העלית את יוחנן הצייר, כי גם הוא, גם לפי דעתי יש לו תמונות, הוא שמר. כן, של יוחנן. מדהים. אנחנו מתגעגעים אליו. טוב, ניסי מנהריה, בבקשה. כן. ניסי מנהריה, תפתח את המיקרופון. כן. דבר. שומעים אותי? כן. כן, ניסי. שומעים אותי? אז ערב טוב לכולם. אני ניסי מנהריה, ורציתי לומר לכם שכל כך כיף לראות את כל הכוכבים שגדלתי לסרט, נורית, יונה וססי, ועמי פייברברג, ומה זה כיף? כיף לנו. כיף לנו, קדוש את הקהל. יש לך שאלה? ותצרה את צורי לשיעור נעימה, עם טיפי וטיפוד. אבל ניסי, יש לך שאלה? יש לך פרגון? איך זה היה לצלם את הסרט נורית, ואז עם ג'ורג' עובדיה, יונה וססי? כן, מה ש... שאלתי, גדמי... האמת היא שגם מפרגן בלי שאלה. כן. הסרט נורית שצילמתם,
איך זה היה לצלם את הסרט? תשמע, כמו לצלם סרט, זה עבודה מצד אחד, אבל לנו הוא קרה משהו פרטי מאוד חשוב, הכרנו אחד את השנייה, וצמח סיפור אהבה, וזה שינה לנו את החיים. אז יש משהו מיוחד בצילומים של הסרט הזה, ועל חוץ מזה, אתה יודע, כשמצלמים סרט זה עבודה. זה לקום ב-4-5 בבוקר, מתחיל צילומים מאוד מוקדם. בדרך כלל החלק הקשה בצילומים, בצילומים זה שאתה מחכה, אתה מצלם נאמר כמה דקות, ואז אופה, מחכים שעה, שעה וחצי לצילום הבא. עושים עוד טייק ועוד טייק ועוד טייק. זה עבודה, זה כיף, אני לא יכולה להגיד שלא. והנורית היה באמת סרט ששינה לנו את החיים. בני? יש עוד שאלות? כן, בני? בבקשה. כן. רגע, שימון מראה לך... אבל זה גם מפרגן, זה נעים. הוא עושה 3-4-5.5. שימון, תעלה טיפה? לא, לא. וואי, אתם מצליחים לראות? וואי, זה נראה... יוחנן לקיצבי שלח לי את זה. אה, זה ישראל. אמיר חיים זה קם. אני רואה את ישראל. אני צפם. איזה... ישראל ונירה. כן. אה, וואו, זה מהתוכניות הראשונות. מהתוכניות הראשונות. זה מה שיפה, שהתחלנו לצלם, צילמנו, דרך אגב, כן, באולפנים של הטלוויזיה הלימודית, ואז הטלוויזיה עברה לצבע, ואז עברנו לצלם באולפני הרצליה כבר בצבע, אבל עשינו את המעבר, זאת אומרת, היה לנו חלק בהיסטוריה. לא, זה היה טלוויזיה, זה... סאסי, אני רק אגיד לכם שאתם נתקעים. הערוץ הראשון, סאסי? צילמנו אותה בטלוויזיה, את השעונים צילמנו שם. תדעו שיש אצלכם, אתם נתקעים, זה משהו בקליטה, אז אם אתם יכולים לסדר, אתם פשוט נתקעים ולא שומעים אתכם לפעמים, ויש ניתוקים כאלה. בגלל שהם מיפו. לא יודע, אז אם אתם נתקעים, אולי, בני עוד שנייה, אז איכשהו לסדר את זה, הנה, גם עכשיו שוב נתקעתם, אני מקווה שאתם שומעים אותי. אומרים דברים נורא חכמים. חזרת לעבודה, עמי? מה זה? חזרת לעבודה? עוד לא. אנחנו מתכוננים, נראה. אף אחד לא יודע. בבית לסין, נכון? זה מה קשור בנו, אתה חושב? סאסי, יש לכם ניתוקים, אם נוכל לסדר את זה, נשמח. אתם נתקעים, אני לא יודע למה. אני חושבת שזה... נעבור... לטלפון, טוב, תנסה בינתיים עוד משהו. בני, אתה רוצה לשאול? כן. אתה על מיוט, סליחה. ה-4G יותר טוב מהאינטרנט. בבקשה, בני. אני רוצה לשאול את שמעון. אני זוכר את שמעון מ... היה תוכנית בערוץ הילדים פעם, אחי הגדול של יום הזיכרון לחללי צה"ל. כן. אני זוכר אותו שהוא היה שם אבא של אחד... אבא של אחד חיילים שנפטר. נכון. זה היה, איך קוראים לו? טל מוסרי. טל מוסרי, נכון, אני זוכר אותך משמה, כן. כן. היית שחקן מדהים. שיחקת מאוד יפה, וברגש, ומאוד אמין, מאוד אמיתי היית. תודה, תודה בני. בכיף. ולליאנה ואיך קוראים לו, איפה הם? הם עוד שנייה ייכנסו. אבל יש לך שאלה, בני יקירי? יש לך שאלה? כן, אני זוכר את יונה, אליאן, ועשיתי קשת, גם הסרט נורית וגם מהסדרה סברי מענן את אליאן. היא עדיין. בני, תודה רבה. עמי, יש לי שאלה אליך. כן. קשת בענן. קשת וענן, סליחה. אתה בעצם היית ענן הראשון, נכון? כן, אני הייתי הראשון. ולמה עזבת? עזבתי, גרתי אז בחיפה, אז היה סיפור לבוא כל פעם מצילומים בחינוכית, וזהו, עזבתי. ואותך החליף הבחור הגבוה. גיל אלון, ואחרי זה רמי ברוך.
כן, הוא באמת נחקק בתודעה איזה. ססי, אנחנו לא יודע, אתם עדיין קפואים, עכשיו זה אפילו יותר גרוע ממה שהיה קודם. אני מקווה שתצליחו לסדר את זה. אני לא יודע מה קרה. הנה, עכשיו, לא? עכשיו שומעים. יותר טוב. אני מקווה. אותנו. ברור, כן. זה תמיד, תדע לך שבסלולרי תמיד יותר טוב מה שבמחשב. הצעתי להם, הם לא רצו. לירם, אנחנו רואים אותך הרבה יותר טוב מה שראינו קודם. באמת? טוב. בסדר? אוראל, אתה שאלת, לא? אוראל, שאלת? כן, הבא יש עוד שאלה שקשורה לדיבוב, גחס. אז יש עדיפות למי שלא שאל, אני מתנצל. מתנצל. אוקיי. דביר מימון, בבקשה. שלום, ערב טוב, שומעים אותי? כן, אבל בבקשה שאלות, פחות מחמאות, כי אנחנו... כן, כן. שתי שאלות קטנות לססי. אוקיי. אם הוא יוכל לספר על העבודה, על השיר שלו במחזמר של ספר הג'ונגל, השיר של בגירה. מה, קודם כל ההשתתפות במחזמר הזה, ספר... ססי, אתם קטועים. טוב, נראה לי שהוא לא שומע גם אותנו, אבל אנחנו לא מצליחים לשמוע אותם כי הם קטועים. טוב, לא יודע. אז עד שהם יסדרו את זה, ססי ויונה לא שומעים אתכם ואתם כתובים. שומעים. תנסו לצאת ולהיכנס עוד פעם, אני לא יודע, אתם פשוט כפויים ולא שומעים. טוב, אז עד שססי ויונה יסדרו את זה, שאלות לשימון ועמי בינתיים, אז אני... ברגע. טוב, אז מי שמצביע זה שאלות לעמי ושימון, כן? ניצן, זה שאלה לעמי ושימון? כן, בבקשה, ניצן. לא, לא, לא שומעים אותך. ובבקשה שאלות, פחות נאומים. ברור שאלה, כן. איך נבחרו תכנים, היו תכנים דתיים ותכנים של ספרים ותכנים של אגדות, אז איך נבחרו תכנים לסדרה, ואם בכלל, איך הם סי בנושא? תודה. איך נבחרו התכנים, ואם יכולתם להגיד משהו על התכנים או משהו כזה. הוא צריך. נבחרו על ידי צוות מסוים של הטלוויזיה. התכנים לא נבחרו על ידינו. אנחנו השתדלנו לתת הצעה. הוא צריך לעשות לי אנמיוט. אז אותנו לא שיתפו בתכנים. אלא הודיעו לנו מה אנחנו הולכים לעשות, ועל פי זה אנחנו עשינו. והשתדלנו לעשות את זה כמיטב יכולתנו, כשחקנים. יכולנו להציע או לאלתר, אבל לא... אבל לא להתאר. החומרים מחליטים מראש. ההחלטה לא הייתה בידינו. כן. הוא לא עושה לי, כזה אני כאילו עכשיו משתתפת. יונה, שומעים אותך. כן, הם שומעים אותנו, אבל אני לא יודע אם הם שומעים אותנו. אלנה? היי. היי, קרים שלי, איזה כיף להיות אתכם. קודם כל, עם שימון יש לי סיפור, ושעשה לי את הפחד של... אז תעשה את הזה שלך. והייתם בהופעות בכל הארץ עם 3, 4, 5.5, עם ססי ויונה. ואני בדיוק ראיתי איך שאתה מכניס את היד לתוך צ'ומפי והתחלתי לבכות. אמא שלי עוד זוכרת את זה, שהכנסתי לסטרס מזה שהוא מכאיב לצ'ומפי. את זה אמא שלי זוכרת. אמא שלי פשוט הוציאה אותי מהאולם להרגיע אותי. בשביל... הוא מכאיב לצ'ומפי, הוא הורג את צ'ומפי, נקודה. צ'ומפי אבל ככה נולד, ככה הוא מתחיל לחיות. ברגע שאני מכניס את היד, לפני זה... לך להסביר את זה לילדה בת 4.5. נכון. אלנה, יש לך שאלה מעבר? כן, בסופו של...
יותר ליונה ולססי, אבל אני לא יודעת... אז רגע, אז בינתיים הם יחזרו. עמי, יש כאן שאלה אליך, האם אתה תשתתף בפרפר נחמד החדש? כן. כן. חודש הבא. מה, חודש הבא הצילומים? כן, באפריל. והייתה כבר חזרת קריאה וזה? מה? הייתה חזרת קריאה וכו? לא, לא, מחפשים עוד בכלל את המנחים. עוד לא יודעים מי ינחה? לא, לא יודעים. עוד יש אודישנים. הבנתי. גם הבובות עוד לא סגור. הבנתי. בכל מקרה, בץ נמצא שזה אתה. איך? בץ נמצא שזה אתה. השאר כן. אולי גם, איך קוראים לה, לפרוח, איך קוראים לה? איילת לוין, נולי. איילת לוין, כן. נועם, בבקשה. נולי. נועם? כן, ערב טוב, אני רציתי את ססי ויונה, אבל אני רואה שהם אין... לא, אנחנו כאן איתכם, אנחנו איתכם. אתם רואים אתכם. אבל איפה אתם? הנה, או, מהדה. אנחנו כאן, הנה. לא רואים אתכם. רואים עכשיו. זה תלוי ב... קודם כל, מחר זה יום שישי, ויש משלוח ברחל. יש משלוח. אבל זה לא מוכר. נועם, מה השאלה? יש משלוח בשידורים. קודם כל, 3, 4, 5.5 זה היה אחלה דבר, מבחינתי, אני מתור ילד זוכר את זה, אבל איך היה בפרקים הראשונים, איך היה לדבר כאילו לבובה, לא לתוך עמי או לתוך שימון, ממש לבובה עצמה כאילו, צריך להתעלם מזה שזה בכלל דמות, שזה נקראת שימון או עמי, ונתייחס לזה כן, אתה צודק. כן, תענו לו. זה דבר לא פשוט, זה דבר שאתה צריך, את המיומנות הזאת, אתה יוצר תוך כדי ניסיון, באמת, לא לדבר אל הבובה או לא לדבר אל הבן אדם, זה להיכנס ממש, זה העניין של ההתמקצעות במקצוע הזה של לדבר עם בובות, זה היה לא פשוט בהתחלה, כן, בהתחלה גם לנו הייתה נטייה לדבר אל שימון שמתחת לשולחן ולעמי, אבל אני חושבת שפיתחנו יחס לבובות. זאת אומרת, באמת כבר ראינו שצ'ומפי הוא צ'ומפי, וצ'ומפי היה תמיד מצחיק וכזה קצת ולא נורא חכם. הם פיתחו אופי, כשהבובות פיתחו אופי, אז אנחנו גם פיתחנו יחס אליהם, ושכחנו שזה שימון ועמי. אבל בהתחלה אתה צודק, זה היה מבלבל מאוד. כן, נכון. גם אותנו זה היה מבלבל בהתחלה. בגלל זוויות, אתה זוכר, עמי? כן. המצלמה מצלמת ואתה עושה ככה ואתה... הפוך. והפוך. זה הפוך. נכון, מה שאתה רואה. למישהו פה אתה צריך לדבר. לא, אבל... אז אתה מדבר ככה. זה בגלל שהיה לנו מוניטור. היה לנו מוניטור. והיינו מסתכלים, הכל הפוך. מוניטור זה טלוויזיה קטנה שרואים בה את מה שמצלמים, זה צד כזה, ואז זה מבלבל כי זה הפוך, והיד הולכת הפוך. זה בכלל לא פשוט, גם אני זוכרת שהיו רגעים שאמרתם, כואבת לי היד, אני לא יכול יותר, והיינו מפסיקים. זה לא פשוט מה שעשיתם, זה עבודה מורכבת. עם היד כל הזמן למעלה. כן, בשביל זה שילמו לכם יותר. אדון אוהד, שיש לך כאן שם אחר, אבל אני מכיר אותך אישית, מר רובוטריק. יש פה כוכב רובוטריקים, בבקשה. לא שומעים אותך, למה לא שומעים אותך? אתה לא המיוט, אז אתה אמור להיות מושמע. אתה על מיוט? מי רובוטריק אתם שואלים? בבקשה, תדבר? לא, לא שומעים אותך. תנסה אולי עם אוזניות ונחזור אליך עוד מעט, טוב? זה שכתוב לו אייפון, לא יודע מה השם שלך, אתה מוזמן לשאול. אייפון? טוב, אז הבא. דורון, בבקשה. רבה, אז ערב טוב לכם. ערב טוב. יש לי שאלה אליכם, ססי ויונה. איך היה לכם, ססי ויונה, לשחק יותר מדמות אחת כמו ב... סיפורי אגדות של גיאה בשורת הגמדים, עלי בבא, אלאדין, לא היה לכם קשה לשחק יותר מדמות אחת? מה, זה היה אתגר, זה היה אתגר בתוכניות כאלה, שבאמת אתה עם הזמן
יוצא לך מיומנות, ואתה נעזר בכל היכולות המשחקיות שלך, ויכולות השירה, ויכולות החיקוי, ויכולות להיכנס לדמויות, וזה בעצם מה שעשה את התוכנית לכל כך מעניינת, לכל כך יפה, וזה גם מה ש... לשחקנים זה כיף אדיר. זה תענוג גדול. זה כיף אדיר שאתה יכול לג'נגל, אתה יודע, זה כמו ג'ונגלר, אתה עושה פתאום את הילד הקטן, ואתה משחק את המחשפה, ואתה משחק את זה, וזה זה כיף, זה בעצם, תחשוב על המילה לשחק, לשחק, נכון? שחקן משחק, זה משחק, מלשון משחק, וזה בכל השפות. תדעו לכם שלשחק, זה מה שנקרא המילה, כמו שילדים משחקים, to play, בכל השפות, אני בדקתי, וגם בצרפתית אומרים ז'ואה, לשחק, וזה כל הכיף, שאתה נהיה ילד, כי כשאתה ילד, אתה עושה דמויות, אתה מספר סיפורים, אתה מחכה, ואתה זה, ואני חושבת שמה ששחקן עושה, כל החיים שלו, זה עושה מה שילד עושה, שומר על הילד בתוכך, ומתפנן על זה בגדול, ממש בגדול. את התחביב של המקצוע, את התחביב שלנו, הפכנו למקצוע, ועם זה אנחנו ממשיכים לשחק עד היום. רובוטריק, ניסיון שני. יש חטופים אחורה, אתה מתופף? אוהד? מה עושה שוב? דבר. אני? לא. אמא, יש לך שאלה? אוהד, לא שומעים אותך אם אתה מדבר. מה עם הבחירות? לא שומעים אותך. טוב, אנחנו לקראת הסוף, אז לפני השאלה האחרונה או משהו כזה, יש פה בקשות שסאסי יכול לשיר את הסייח הכסוף, אפילו כמה משפטים אם זה בסדר, ואם זה בסדר לבקש מכולכם, אם זה בסדר לבקש מכם, שככה תשאירו לנו גם כן איזה שיר מהתוכנית, אני יכול לשים את המילים של 3, 4, 5 וחצי בסוף. נשתף את זה, וככה תשאירו כזה ספונטני, אם זה בסדר? אחד ועוד אחד, שתיים. רגע, אז אני אשתף? שתיים עוד אחד, שלום. יש פלייבק? עצלנים אתם. הנה, הוא נותן לך. שתיים עוד אחד, שלוש. אחנן ועוד מנוח מאוד צלחת זה יוצא לי שלום שבח ארבע חמש וחצי שלוש ארבע חמש וחצי כן הכל ביחד זה בעצם שלוש חמש וחמש וחצי הוא תמיד פיגר אחרינו נקסט. טוב, יש כאן מה שנקרא דיליי. רגע, וכמה משפטים מטאווה, השיח הכסוף, אתה יכול? יש פה בקשות. טאווה, קוראים לו טאווה, הוא היה מיד אל העולם. תראי, האמת היא שעשיתי לא מזמן ביצוע חדש של השיר הזה, עם איזה להקת רוק, להקת צעירים שמחדשים שירים, שירי מתוך תוכניות ילדים, עשינו ביצוע הסנופקינים. בדיוק הסנופקינים, ואנחנו צריכים, זה בקרוב יוצאים, הסגר וכל הדברים האלה, סגרו את זה בינתיים, אבל זה הפקה יוצאת מהקרב שתהיה מאוד מעניינת כנראה. כן? רחוק רחוק ורחוק וקרוב, חכי לי חכי, עוד בעינייך. אני משתגע, אני משתגע, אלייך, אלייך, אלייך. ככה לקראת הסוף, אני רק... פיקס הקטן. או, פיקס הקטן, זה ממש לקראת הסוף. זה יביא אותנו לפסח, לא רק לפורים. לפני שאנחנו פותחים את הרמקולים של כולם, והם יוכלו לצעוק לכם תודה רבה, ויהיה בלגן, ואחריו אתם יכולים לצאת, אתם לא חייבים להישאר, זו החלטה שלכם. אני רק אגיד ש... רגע, מישהו ביקש... מישהו ששאל שאלה כשהיינו פתועים, אז הוא רוצה לחזור על זה או משהו? ראית כתוב? אם אתם רוצים את זה, בשמחה, מי זה? למה שנפלה? דביר? שלא נפלה אף אחד. בבקשה. בדיוק התנתק לשיחה. כן, הנה, בבקשה. אז שאלתי באמת על השיר של בגירה. נכון. ססי יוכל לספר על זה, כי זה שיר מדהים, זה מעביר צמרמורת כל פעם מחדש. בבקשה, זה... להיות היער, משהו כזה, נכון? איך קראו לזה? לא זוכר את המילים. את המנגינה אתה זוכר? אתה זוכר את המנגינה?
זה היה לפני המון שנים, לא? כן, זה היה... ברכה איילה, האם ברכה? איך לך מספיק מהר? האמת שעשינו את זה פעמיים, אני אומר, זו את ספר הג'ונגל. וגם אם היא ניצלה היום, עוד מחכה להזאב. והנחש גם הוא עורב. אתה צריך להבין, לעשות חמש פעמים את המחזמר הזה ביום, שגם אני וגם טוביה היינו עם פרוות, וזה היה בקיץ. אתה היית צריך לראות אותנו בין הצגה להצגה, או בין תמונה לתמונה, יושבים בחדר הלבשה שנינו יחד, מולפים, מורידים חצי מהפרווה עם ונטילטורים כאלה, מזיעים כמו עד התחתונים, זה פשוט היה, אבל זה היה נפלא, כי זה היה מחזמר באמת... אבל המילים והלחן זה משהו. כן, כן, זה היה, באמת זה היה, היו שירים נפלאים, ובאמת חנוך רוזן עשה מחזמר יפהפה, באמת יפהפה, ותשמע, תום אבני, שעכשיו משחק עם יונה בספר הג'ונגל, היה ילד מתוק. היה קטן, הוא היה בן 6-7 הוא היה. היום משחק במשפחה של השנייה של, גם, דרך אגב, אחד הצפרדעים, גם כן, זה שחק את הצפרדע בספר הג'ונגל, הוא בכלל בג'ינגה, איך קוראים להם, בספורט הזה, נינג'ה? נינג'ה, הוא גם כן, אחד האלופים שם של הנינג'ה, הוא שחק את ה... נכון. באחד הזה שחק את הצפרדע, וגם מהשני, הפך להיות כוכב, זה שהחליף את תום אבני, שהיה בעיניהם יריבות קטנה, אבל גם הוא הפך להיות כוכב. הם היו ילדים, אושרי. אושרי כהן, כן. שניהם, וכל החבר'ה האלה מספר הג'ונגל, הפך להיות חברים טובים במשך השנים, ואני וטוביה, אני ובלו עד היום חברים טובים. אגב, ספר הג'ונגל שזה... בעקיפין אני מקשר את זה לדיסני אלאדין, אתה רוכל שם, כמו שראינו, הרבה לא יודעים שזה אתה, כי זה קול מאוד אחר, וגם יש לך חטא כזה, אתה מנסה להיות כזה. זה מאוד מופיע. האמת היא שעשו יום הולדת לשפרירה זכאי, שהייתה, היה לה 80 נדמה לי. 88. ואני בירכתי אותה בתור, אני בירכתי אותה בתור הרוחל. אני קניתי אליך. חייץ. כן, זה, האמת היא ש... אתה מצחיק, אתה אומר, זה כמו כל האשכנזים שמנסים לעשות, עושים חט וחף. ככה, ככה. זה אוכל וחף וחף. זה כמו מירי, שכל דבר אומרת, מה אכפת לך? נכון. כן, האמת היא שאחד, היה תפקיד נהדר שם, בזה האוכל. אתה זוכר איך את המבחן עם שפרירה, כי שוב, זה לא אופייני לך, כאילו אשכנזי כזה ויידיש, לוקחים אוכל, מזרחי. אני ושפרירה עשינו הרבה דברים ביחד, היא הכירה את היכולת שלי ואת המעלות שלי, ואני חושב שזה היה הגדולה של שפרירה, שידעה, ידעה להתאים את הדברים, לאו דווקא לאנשים שהיא אמרה, זה הטאט קאסטינג שלהם וזה, היא ידעה פשוט שאני מסוגל לעשות את הדבר הזה. אתה יודע שכשבוחרים מישהו לעשות את זה, שולחים סאמפל כזה, כאילו איזה דוגמית, של השירה שלו. ביד קול שלו לחוץ לרת. ואז כדי שהם יאשרו. לצוני ולסיני. הם חייבים לאשר את זה, אתה יודע, לדיסני, לסוני. הרבה כאלה עשיתי, הרבה חתימות קול כאלה ששכחו לכל העולם. עשיתי כבר באמת דיבובים לכל כך הרבה דברים, וכך הרבה שחקנים. הדרכון שלי, אני זוכר, עשיתי לאחרונה, עשיתי את הדרכון הדרכון הראשון שלי. אה, דרכון, אדיו. זה סרט ממש לא מונפס. כן, זהו, אולי לא היה בכלל זה, היה סרט לא מונפס, זה היה סרט אמיתי. אני שיחקתי את השחקן הזה מזיכרונות אפריקה, נו, זה שיש לו את פסטיבל סנדרס. יש הרבה ארצות שעושים דאבינג לשחקנים. זאת אומרת, הם לא רואים בכלל, הם לא מוכנים לשמוע שחקן מדבר אנגלית. כן, ברוסיה. עושים דאבינג בגרמנית וביפנית. שזה נורא משונה, אני ראיתי, זה משונה מאוד. ראיתי באיטליה סרט עם לורנס אוליביה, הוא היה רע מאוד, דיבב אותו איטלקי אחד. פשוט שחקן נורא. זה נורא. אני בשנת ה-80 ראיתי את לואי דה פינס בגרמניה, אז דיבב אותו גרמני. אני ראיתי פעם, עשו לי הקרנה, הייתי בלונדון, סרט שלי שצילמתי באנגלית, שהיה דיבוב ביפנית. זה היה מטורף. אני ראיתי סרט שדיבבו את צ'ומפי. ביפנית. לא תמיד, זה איטים, בואי נה, זה היה בול.
תעשה צ'ופי ביפנית, שמעון. אני אגיד לך מה, אני עשיתי דיבובים ביפנית, למשל ניל סולגרסון זה היה מיפנית. אז הוא היה אומר לה, למשל, אני רוצה, אני אוהב אותך, זה הוא אומר, לא יכול להיות שהוא אומר, אני אוהב אותך. זה אחרת לגמרי. ובסוף זה אני אוהב אותך. כן, כן, זה כמו ביידיש, דרך אגב, ביידיש, יידיש היא הרבה יותר ארוכה. אז כל מילה שאתה אומר בעברית, ביידיש זה נשמע הרבה יותר ארוך. אותו דבר ביפנית, ככה שאני מנהל תיאטרון היפני בישראל. שיחקתי ביידיש, אתה יודע. שימה, אתה צריך לשחק ביידיש אצלו, זה כיף. אתה זוכר, עמי? שיחקנו ביחד, לא? אמירה לאפרש. אמירה לאפרש. אני רואה שכל הזמן הדרכים שלכם מצטלבות, זה כזה, זה כיף. כן, כן. הוא עושה לדריס גרכט, יחוב עם גזוק. עברת את הבחינה, עברת את הבחינה. יפה, שימה לי. שרונה, או שנסיים? שרונה, את רוצה לפזר אהבה? שרונה תמיד רוצה לפזר אהבה, אם זה בסדר. סליחה, אני מתרגשת, ממש ממש מתרגשת. איזה כיף לראות אתכם, וואו, ואם אני אספר לאנשים מי נמצא על המסך שלי בחיים לא יאמינו לי. אני לא אספיק הכל להגיד לכולם. מה תסגרי? מי על המסך שלך? אנחנו סקרנים. וואו, ססי ויונה ושימון ואמי וכולכם פשוט נפלאים ונדרים. אני ככה אגיד בקצרה, לא למשוך הרבה זמן. שימון, באמת, כל נפלא, אני רואה אותך ואני שומעת אותך, אני פשוט שומעת קפטן הוק, וזה כאילו הסדרה לדעתי הכי אהובה לי בילדות. לא מכירה את 3-4.5 וכאלה, אבל אני מכירה, כלומר, יונה וססי מבחינתי תמיד הייתם על המסך שלי בסרטים, בסדרות, סרטים של פעם, של בורקס, לא יודעת, כאלה דברים. ססי, יש לך כל מופלא ואתם פשוט, וואו, אתם נראים נהדר. ססי, בקול שלך, פשוט התאהבתי דווקא בספר הג'ונגל, ומאז לא הפסקתי להאזין ולחקור ולשמוע ועוד ועוד ועוד, ויונה, את פשוט, לא יודעת, אישה מדהימה בעיניי. כבודו לי לדבר איתך, וואו, חיכיתי ופיללתי לזה שיראה מתן לי לפטפט איתכם, כי זה באמת כבוד גדול. וואו, אוהבת אתכם, את מדהימה, אתם מדהימים. תודה רבה. מה, אני, לכולם, גם עמי, העבודה שלכם נפלאה, הדיבובים, הדיסני, הסדרות, הכל, פשוט וואו, בשבילי גם לדבר עם יונה, זה מעל ומעבר, זה כל מה שרציתי ויכולתי לבקש, שניכם ממש, כאילו, אני רואה שתדעי לך את סברי מרנן כל יום בצהריים כבר בלופים, כבר לבן זוג שלי נמאס, אבל אני אומרת, יונה, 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 לא אכפת, אני אוהבת לראות את יונה, את מרגישה לי כמו אמא שלי, באמת, את פשוט לא יודעת. שרונה, תודה רבה, תודה רבה. אוהבת. תודה רבה. מירם, אני רוצה להגיד לך משהו, יותר טוב מזה לא יהיה, אני חושב שזה יפה מאוד לסיים נכון, לגמרי, בחרתי באחרונה בשביל זה, אז אני רק אגיד תודה רבה לרפאל גורדון, שהוא אחראי פה, הוא גם משלם את החדר הזה שאין הגבלה, תודה רבה, רפאל אדיר שאחראי לגרפיקה, תודה רבה לגיא וזנה על עריכת הוידאו, והצוות, המפגש הבא, רגע, שימו לב, רואים את השיתוף מסך? לא, כן. כן, כן. רואים את הסמוראים, יום ראשון לא הקרוב הבא, עם מי שאתם רואים כאן, מפגש אחרי החתולים הסמוראים, זה מפגש פתיחים, פתיחים שאילנית שרה, אז אילנית תהיה, ודפנה ארמוני, ועמי מנדלמן, ויסמין גמליאל, ועוד ועוד ועוד, הם ישירו פתיחים שהם שרו ויספרו קצת מאחורי הקלעים. תודה רבה ענקית לכם על הזמן, על הקולות, על המשחק, על כל חלק מהפסקול שלנו, באמת 3-4-5.5 סדרה שאני גדלתי עליה ומאוד אהבתי אותה, ואני שמח שהסכמתם להשתתף, ובאמת זה מרגש, זה נחמד, ותודה רבה. ועכשיו אפשר לפתוח את המיקרופון. זה יפה מאוד, דרך אגב. אתם לא תבינו כלום, אל תיהנו מהאווירה.
תודה. כל הכבוד לך, אירן, על תודה רבה לכם, יונה. תודה רבה לכם. מה זה זה כל עוד? תודה רבה על הסרט, נורית. מה זה סרט? תודה רבה. תודה רבה.